אחרון הדוברים בבחינת אחרון אחרון חביב, ז'אק בלנגה, רואה חשבון, עורך דין, סגן נשיא הלשכה, יושב ראש ועדת המיסים, שידבר על מיסוי תרומות מתנות של נכסי הון ונדלן וישלים לנו את סוגיית הנדלן מהבוקר. בבקשה ז'אק. לקראת סוף היום נתחיל מסוף ההרצאה של ליאת. תודה. שמענו בהרצאה האחרונה למשל שאם מלכר מוכר את הזכויות במקרקעין, אז מותר לו לקזז את המע"מ בקנייה, או שהוא מוכר או שהוא מזכיר לצורך העניין. בואו ניקח דוגמה. נניח מלכר קנה נכס במיליון 170 אלף שקל מע"מ, ואומרים לו את ה-170 אלף שקל תוכל לקזז כנגד דמי שכירות פלוס הפרשי הצמדה. שאלת הריבית בינתיים לא התאפשרה בפסק דין ידיד, אבל עוד אנחנו מנסים לתקוף אותה, או במחירה. ואז עולה שאלה, מה מחיר הקנייה שלו לצורך מס רכישה? האם זה מיליון שקל או מיליון 180? יבוא מס רכישה, יבוא מנהל מיסוי מקרקע, ויגיד לו תשלם על מיליון 180. יכול להגיד לו בסדר, אני אשלם עליה מיליון 180, אבל כשאני הזכרתי את הנכס או כשאני אמכור אותו, יחזרו לי את הכסף הזה, ולכן העלות שלי היא רק מיליון שקל. והאם יבוא מנהל מיסוי מקרקעין וימשוך את העלות שלי של המיליון 180 כעלות אוטומטית בשומה, או שאני בעצמי אשים את זה, שבעצם אני מנקה את העלות הזאת פעמיים. אז הנושא הזה פרוץ. צריכים לבוא לנהל, נמצא פה ארז וגם אייל, שיבואו ויגידו, לא, העלות שלך לצורך מס רכישה היא רק מיליון שקל, אתה לא תשלם מס רכישה על המע"מ הזה שיוחזר לך היום או כנגד שכירות כזאת או אחרת, כי אחרת כאן או המדינה פוגעת או נפגעת, איך שאנחנו נסתכל על הצדדים. אבל זה רק דוגמה של עיוות שאנחנו חיים איתו בשנים האחרונות. אבל זה רק נגיעה ככה מההרצאה האחרונה, שנבין עד כמה הדברים מסובכים במלכרים. אבל אני רוצה לחזור טיפה להתחלה. שמענו פה כל היום שההכנסות מעסק הן לא פטורות ממס, ואני עכשיו טיפה מסתבך בחצי שעה הקרובות בכל מה ששמענו היום. אני נכנס לתוך לב העניינים מבחינת גם תכנון מס ושיקולים, איך תורמים, מה תורמים, מה זה הכנסה, מה פטור, מה חייב, כל המערכת הזאת. מה זה הכנסה שמופיעה ב-9.2? מהי ההכנסה הזאת? ההכנסה לא מוגדרת ב-9.2, מפנים לסעיף 1 לפקודה. 1 לפקודה כתוב הכנסה לפי 2.3, או כהכנסה שנוגבה לגביה בכל דין כדין כהכנסה כזאת. ואז מנסים לחשוב, ובלבד שלא הושגה בעסק שעוסקים בו. לא יודע, כל המילים האלה, עסק שעוסקים בו, או ש... תאגיד שבשליטתם, העוסק, בעסק, כל המונחים האלה שלומדים את שתיים, את אחד ושתיים בפקודה, לא בדיוק המילים האלה מוגדרות בכלל שהושגה ועוסקים בו וכו'. אז נכון שיש פסק דין לפני 15, 17, 20 שנה, מועצה אזורית לוד נדמה לי, שאומר שרווח הון ממכירת רכב הוא גם פטור ממס לפי 9.2, אבל ככל שמסתכלים, כי מלמדים באקדמיה, ויש איזו תפיסה, כי בדרך כלל המרצים באקדמיה זה עובדי רשות המיסים, יש איזו תפיסה כאילו סעיף 9 זה סעיף שפותר את ההכנסות הפירותיות, וסעיף 97 זה סעיף שפותר את ההכנסות ההוניות, אבל זה לא מדויק, כי עיינתי עוד פעם היום מחדש ב-9, ונראה לי שגם רווח הון נכנס בהכנסה שם, כמילת הכנסה, אבל זה מצד אחד של המילים כפשוטם. מצד שני, עולה שאלה, מה זאת אומרת, איזה הכנסה פטורה ב-9.2? כי שמענו את אייל ככה זרק בתוך ההצגה שלו, תדעו לכם, גם ריבית, דיבידנד והפרשי הצמדה הם לא פטורים ממס. אז עולה שאלה, איזה הכנסה פטורה ב-9.2? 2.1 זה לא, 2.4 אולי לא, אז מה פטור ב-9.2? תרומות? תרומות זה לא הכנסה. אז כשמתקדמים בשיעורים של מוסדות ציבור, מנסים להסביר שיש עסק פטור ועסק ציבורי פטור, נכון?
אשר. ויש עסק ציבורי שהוא חייב. אז אומר, מה זאת אומרת? אומר לו, תקשיב, אם יש בית חולים שהוא ציבורי, אז ההכנסות שלו פטורות, ואם יש בית חולים שהוא עסקי, אז ההכנסות חייבות, אבל הם נותנים אותו שירות. ואם יש בית ספר שהוא ליד אוניברסיטה או ליד מכון טכנולוגי, אז ההכנסות שלו פטורות, למרות שהם גובים שכר לימוד עבור ההשתלמויות ועבור הקורסים, ואם יש בית ספר שהוא נותן אותו קורס, אז זה יהיה חייב. אז זאת, ככל שתחשבו על סעיף 9.2, מה בדיוק פתור שם, זה דווקא ההכנסות שלו מ-2.1. כי בדרך כלל רוב מוסדות הציבור מנהלים במרכאות, אני אומר, סוג של עסק, סוג של עסק. לכן ההכנסות העסקיות שנובעים מהמטרה הציבורית, פטורים ממס. וההכנסות העסקיות שלא נובעים מהמטרה הציבורית, לא פטורים ממס. כמעט כל מוסד ציבורי רציני, יש מנהל, יש לו את כל המבחנים של העסק, אחד לאחד, כולל למשל מחלקות מופעים בכל מיני עיריות ואחרים, לכן ההכנסה הזאת גם פטורה ממס למרות שהיא מעסק. לאחרונה, לפני 3 שנים, תוקן 9.2, הרבה לא ערים לתיקון הזה, והכניסו בו מילים שגם רשות המסים קצת, כנראה זה החליק לה, לידה. הוסיפו את 2 מילים חדשות לתוך מטרות ציבוריות בשם עידוד ההתיישבות. ואז שואלים אנחנו את עצמנו, ויושבים פה אנשי רשות המסים ומותר לכם להתפרץ. מה זה עידוד ההתיישבות? זאת אומרת, מה, אני קונה נדלן ומוכר אותו? ואז הכנסה שלי פטורה ממס 2.1 שבח מקרקעין, או אני קונה דירות ומזכיר אותם. שמענו פה 3, 4, 5, 7 דקות שהכנסות מדמי שכירות לא בדיוק נכנסות כאן. אם זה 2.6 כנראה זה בסדר, אבל אם זה 2.1 לא. אבל כאן זה יש לנו 2.1 מובהק בעידוד ההתיישבות. אז לאחרונה מיסוי מקרקעין הסכים לראות דירות שנרכשו לצורך עידוד התיישבות, מכירתם כפטורה ממס לפי 61 לחוק מיסוי מקרקעין. זאת אומרת, עוד מנסה להבין את המילים של עידוד התיישבות, איך הן בדיוק משתלבות ב-9.2, 9.2, 46, 46, 61, כמובן את הסדר לא חזור עליו. לפני שניכנס לכדאיות איך לתרום כסף, למרות שהם סגרו איזושהי פרצה כאן לאחרונה בפרק הנאמנויות, שמענו שמותר, ואני שמח על האמירה הזאת, שמותר לנהל עסק בתוך המוסד הציבורי. דרך אגב, גם מע"מ היום מאוד נאות לפתוח תיקים של עוסק משולב יחד עם המלכ"ר, זאת אומרת בתוך ישיבה יכול להיות בית מלון, וגם מחזירים את המע"מ של כל עלות הבנייה. לגבי עלות הקרקע יכולים להיות כאן בעיות מבחינת מקור הקרקע הזאת, לא ניכנס לדוגמאות, ליד טיפה תייחסה לזה, אבל יש נכונות לעשות תיקים מסווגים. אם מוסד ציבורי, וארז גם הסכים למשפט שאני הולך להגיד, מנהל את העסק באמצעות חברת בת, 100% לצורך הפשטות כרגע, חברה כלכלית, מה שנקרא בלשון רשויות המקומיות, אז אין מגבלה של היקף פעילות. לא ניכנס עכשיו שאם תהיה מגבלה, אז הרבה מהמוסדות ציבור במדינת ישראל יהפכו להיות, כי יש חברות כלכליות שהן יותר גדולות מהמוסד ציבורי עצמו, אבל לא ניכנס עכשיו לדוגמאות על המצבים האלה. אבל אם מוסד ציבורי ינהל את הפעילות העסקית באמצעות חברה נכדה, אז כנראה חלוקת הדיבידנד למוסד הציבורי לא תהיה חייבת במס. כי חלוקת הדיבידנד מהנכדה לבת היא תהיה פטורה ממס, ואחר כך זה לא בשליטתו העסק, העוסק בעסק, זאת אומרת זה לא, כבר לא דרגה ראשונה. אני לא זוכר שיש את המילה בעקיפין שם, אין את המילה, ארז גם נוטה להסכים לפרשנות שלי, זאת אומרת, לא נוטה. לא מאשר כלום, הוא חוזר בו בלי נטייה.
לא משנה, אנחנו את הקטע הזה בצילום נדגיש, נרגינה לעקוב עכשיו. אז נראה לי שאם זה נכדה שמחלקת את הדיבידנד עד המוסד, לא בטוח שיהיה מס על הדיבידנד. אמנם זו פרצה טכנית שלא ראוי שתהיה, אבל חשוב לזכור, וכאן זה התיקון שצריך להיות. פתר לנו את זה, חוק הריכוזיות, זה כל השכבות, ופתר אותנו. בסדר. זאת ונימה. אז זה חוק הריכוזיות, מי ששמע. כן, לא במוסדות ציבור. בכל מקרה, ארז, שים לב, אם הפעילות הציבור, אם הפעילות העסקית מתנהלת בתוך המוסד עצמו, אז המדינה מסתפקת במה של 25%, ואם הפעילות הציבורית מתנהלת באמצעות חברת בת, הפעילות העסקית מתנהלת באמצעות חברת בת, אז מבקשים פה כבר 45%, נדמה לי פה מס על הדיבידנד קצת יותר קטן, זה 25 ועוד 25 על היתרה כמה שאני זוכר, אז לכן, מה? דו שלבי, לא, אבל זה לא במה של 30, זה 25, כמה שאני זוכר את 125, אבל, וזה לא בסדר. כי המס צריך להיות זהה, בין אם אני עושה את הפעולה כמו יחיד, לעומת שאני עושה את הפעולה בחברת בת, וכאן המס הוא לא זהה, הוא כפול, אלא אם כן תעלו את שיעור המס על מוסדות ציבור שמנהלים עסק, ולא נראה לי שזה הכיוון. עכשיו, לגבי... בסדר, גם בעודפות זה כפול. לא. בעודפות, חברים, שיעור המס על עודפות, במוסדות ציבור, השיעור מס הוא 47.36%. זה שיעור המס האפקטיבי. נכון, נכון. שיעור המס מחושב, כמו שנאמר כאן, 90 חלקי 190. סך הכל ההוצאה היא 190, 90 חלקי 190 נותן 47, זה מאוד מתקרב ל-50, לכן שאנחנו בואים, בהנחה שאנחנו יכולים להחליט אם זה עודפות או משכורת, תלוי בשיעור המס של העובדים, פלוס ביטוח לאומי, אז זה שיעור המס לעניין שלנו בעודפות. חוקי המס קובעים שמתנה בדרך כלל תהיה אירוע מס, וירושה היא לא אירוע מס. ואני לא יודע איך להכניס אתכם לתסבוכת שאנחנו הולכים להיכנס אליה, אבל ניכנס אליה מצד של מס הכנסה, ואחר כך נסיים במיסוי מקרקעין, כי זה קצת מאוד מסובך. בא בן אדם, והוא אומר, אני רוצה לתרום נכס מסוים למוסד ציבורי. ואז השאלה שעולה, האם מותר לו לתרום את הנכס כמו שהוא, או שהוא צריך לנטרל את אלמנט המס במרכיב התרומה שלו, ואני אסביר. נניח שבן אדם קנה נכס ב-100, הנכס שווה 200, והרווח הון ה-100 הנוספים חייבים ב-30 שקל. זאת אומרת, אם הוא היה מוכר את הנכס, היה נשאר לו ביד רק 170 שקלים. עכשיו הוא בא ואומר, אני נותן במתנה את הנכס למוסד הציבורי, ויש לו פטור ממס. גם לפי סעיף 97א4, כמה שאני זוכר, ג'4, וגם לפי 61א לחוק מיסוי מקרקעין, יש לו שני פטורים ממס. בעצם על מה נתנו לו פטור ממס? על המרכיב של ה-30, שהוא היה צריך לשלם אותם. עכשיו הוא בא למוסד, הוא אומר להם, תנו לי קבלה על 200, כי אני תרמתי לכם נכס ששווה 200. עכשיו בעצם הוא מקבל, הוא תורם את המס, הוא תורם את המס ומקבל זיכוי ממס על המס. כי עכשיו המדינה מחזירה לו 35% על מרכיב המס. אז עמדת רשות המסים, למרות שהיא לא מסודרת בחקיקה, למרות שהדברים נאמרו כבר לפני 15 ו-20 שנה, שלא מגיע זיכוי ממס על מרכיב המס, ושבמקרה הזה הם רוצים לנטרל את, שהתרומה תהיה רק 170 ולא 200. ואז אתה אומר, אם התרומה היא 170 ולא 200, אז למה פתרתם אותי? כי אז בעצם רציתם לתת לי פטור ממס על המס. כי אני, כל הרעיון הוא שאם הייתי מוכר את הנכס ולוקח את הכסף ותורם אותו, אז היה נשאר לי 170 וגם למוסד היה רק 170. אז עכשיו קיבל המוסד קיבל נכס ששווה 200, ואני מקבל זיכוי רק על 170. אבל לכן יש כאן איזושהי נקודה, אני חושב שמגיע זיכוי מס על 200 ולא על 170.
המצב בירושה עוד יותר מסובך. ובירושה, עכשיו אנחנו נעלים תיק בבית משפט בנושא הזה, המצב שם יותר קשה, במיוחד בחוק מיסוי מקרקעין. ברווח הון הנושא די פרוץ, כי אתה יכול להוריש או לתת מתנה של נכס הון למוסד ציבורי, ואין מגבלות על התחזוקה של הנכס הזה בידי המוסד, מיד הוא יכול למכור אותו, להפוך את זה לרווח הון פטור ממס, אין לו חובה שהנכס ישמש אותו או לא ישמש אותו, וכמה זמן ישמש אותו, יכולה להיות כאן איזושהי מכבסת מס דרך מוסדות ציבור. איך? לא, הוא לא חוסם כלום. עכשיו, בחוק מיסוי מקרקעין המצב הרבה יותר מסובך, מי ששמע את ההרצאה בבוקר יכל להבין את זה, אבל למרות שזה לא חודד ואני רוצה לחדד את זה. בא בן אדם, נותן מתנה למוסד ציבורי, נכס מקרקעין, מתנה. אומרים לו, אתה פטור ממס, והיה ויהיה מס בהמשך, המוסד ישלם את זה מתוך כספי תמורה של הנכס שהוא קיבל. אם המוסד יחזיק בנכס 5 שנים, אז יש מס, פטור ממס מוחלט על התקופה שאתה החזקת, המוסד כן לא, תלוי בשימוש שלו עצמו בנכס עצמו. שנה, 80%, 4 שנים, חצי, ועל החצי השני באופן יחסי לפי העניין עם כל הנוסחאות. אבל על התקופה של 50 שנה שהנכס היה אצלך, זה או 0 או 1. אם המוסד החזיק 5 שנים, זה 0, כל 50 שנה פטורות ויש לו עלות ביום שהעברת לו. ואם המוסד החזיק פחות מ5 שנים, יש מס מלא על כל 50 שנה. שימו לב, אני מדבר על 50 של התורם ולא על 5 של הנתרם. 5 של הנתרם הם בעולם אחר. בא בן אדם והוא אומר, אני רוצה לתת את הנכס בירושה ולא במתנה. המצב שלו הרבה יותר גרוע. עכשיו, הוא יותר גרוע רק מבעוד 5 שנים. קטע מסובך, ננסה להתרכז. דרך אגב, אני חושב שצריך לתקן את החוק כאן, בנקודה הזאת, ואנחנו נגיש הצעת חוק לתקן בנקודה הזאת. שימו לב, אומרים למוסד, ירש את הנכס, תקנו את 49(ב)(6) שמענו קודם, שאם זה דירה, בתנאים מסוימים, עם שתי חתימות של רואה חשבון, אז אפשר לקבל כאן פטור. לא מדבר על המצב הזה. החמישים שנה של המוריש, אם המוסד השתמש שנה במשארים בנכס, כל 50 שנה פטורות ממס. אבל אם המוסד החזיק 5 שנים והוא לא השתמש בנכס במשארים, לעולם מחצית מהמס של 50 שנה תהיה חייבת במס. תמיד. במתנה יש פטור מוחלט אחרי 5 שנים, בירושה המצב יותר גרוע, ויש חיוב תמיד של מחצית מהמס אם אין שימוש במשרים. שוב פעם, אני חושב שזה לא צודק, לא נכון, כי אם המחוקק רצה דווקא במתנה תקופת המתנה על מנת לרכך את התכנונים, ואמר תמתינו 5 שנים, בירושה בכלל לא צריך להמתין. כי לא התכנון, אלא אם כן מישהו תכנן מתי הוא ימות, ואז אומר באותו יום, ויום אחרי זה יתרמו, אני אוריש את הנכס וימכרו אותו. ואז כרגע המצב הרבה יותר גרוע, כרגע מיסוי מקרקעין, מוכנים לתת את שיעורי המס על התקופה של 50 שנה כפונקציה של השימוש של המוסד. וכאן עולה שאלה, שצריך לדון בה, האם מותר לתרום את הנכס ולהשאיר את הזכויות למגורים או לדמי שכירות אצל התורם, ואז אני מקבל את שני הדברים יחד. בעצם אני אתן אותו במתנה וממשיך להשתמש בו, בעצם אני מוריש אותו, אבל המוסד יכול להשתמש בו. השאלה לא כל כך פשוטה, בגלל שסעיפים גם 61 וגם 62 קובעים שאסור שתהיה תמורה, כנגד המתנה, ללא תמורה. ויש לנו הרבה מקרים, למשל שהורים נותנים לילדים שלהם היום מתנות,
ורוצים להשאיר לעצמם את זכות השימוש או את הזכות לקבל את הדמי שכירות. עכשיו שימו לב, הילדים או המוסד הם הבעלים של הדירה, המוסד מזכיר את הדירה והוא צריך להעביר את הכסף לתורם. ואז עולה שאלה, האם זו מתנה שפטורה לפי 61 או 62? אז התשובה שנתנו מיסוי מקרקעין לא באופן רשמי, שהשארת הזכות לדמי שכירות אצל נותן המתנה לא תהווה תמורה לעניין 62. למרות, כלומר, הבן או מוסד מקבלים את הבניין, מזכירים אותו, מעבירים את הדמי שכירות לבעלים, וזה לא יהווה תמורה לעניין... אני חושב שהמקרה הזה זה נוגד את חוק המתנה. לא, זה לא נוגד את חוק המתנה, זה משהו שמקובל בכל העולם, לתת את הנכסים, להשאיר את הזכות, השימוש בהם, או את הזכות של הפירות, זה מקובל בהרבה מדיעות, יש גם סרט על זה. זה לא תנאי, אבל לא נלמד חוק מתנה עכשיו, עשיתי על זה תואר שני שלם, לא נלמד דיני מתנה היום, תאמין לי, מותר להשאיר לעצמך את הזכויות מסוימות בנכס. השאלה היא כאן, זה תכנון שאפשר לחשוב עליו לשלב בין הדברים. עוד שתי נקודות, שלוש דקות, אני לא אעכב אתכם יותר. אחד, בסעיף 46 בנושא תרומות היום יש מגבלה שאחרי 3 שנים התרומה יורדת לטמיון. דיברנו על זה כמה מילים. הגשנו הצעת חוק בנושא, הלשכה הגישה הצעת חוק לבטל את המגבלה של 3 שנים, ושהמגבלה לא תהיה מוגבלת 3 שנים. היום יש הרבה חברות עם הפסדים שתרומות יורדות להם לטמיון. לא ייכנס עכשיו לתכנונים, לא יודע מה העמדה של ארז בנושא, זה אם הוא ירצה יגיב אז יגיב, האם מותר לתת הלוואה וביום שאני אוכל לנצל את התרומה, אפשר להפוך את התרומה כתרומה, יש חלק מהאנשים פה אומרים שאין שום בעיה, בסדר? זה שאלה, אבל כדאי להתאר לעניין הזה. בתוך פרק הנאמנויות הגבילו תרומה לאיזשהו הקדש. עכשיו שימו לב, לא דיברנו על זה היום, הקדש, לא נלמד עכשיו את הנושא של הקדשים, ב-9-2 הקדש, מספיק שיהיו 2 אנשים שם, לא צריכים 7 אנשים, ולא נלמד מה זה הקדש פרטי וציבורי, ואיך מעבירים נכסים להקדש ומנהלים אותם, כי זה נושא בפני עצמו, ואנחנו בלשכה מארגנים איזשהו כנס בנושא העברות בין דוריות, לא ניכנס לתחום הזה כרגע, אבל תזכרו, שאנחנו תורמים כסף באמצעות תאגיד, אז התרומה בעצם הופכת להיות הוצאה מוכרת. המשמעות של תרומה על ידי חברה בעם היא שההכנסה שנתרמה בעצם לא ממוסה. כי אם קיבלתי הכנסה 100 שקל ותרמתי את אותם 100 שקלים, אז אני לא משלם מס על אותם 100 שקלים. כי זיכוי המס הוא בשיעור מס החברות שלי. ואם זיכוי המס הוא בשיעור מס החברות שלי, אז המשמעות של תרומה על ידי תאגיד היא שההוצאה הוקרה בניכוי. התרומה היא מהברוטו ולא מהנטו. זהה, התוצאה היא זהה בין תרומה לבין הוצאה מוכרת. לעומת, וזה לא בסדר, זה לא תקין. עכשיו שימו לב, זה מביא אותנו למצב שעדיף ומובהק וברור שכדאי ונכון יותר לתרום את הכסף באמצעות תאגיד ולא כיחיד. לעומת זאת, כיחיד, זיכוי המס שלו הוא רק 35%. אז אני אכנס עכשיו ממה הוא מזדכה ממס, מאיזה הכנסות, כי לא בהכרח בעלי שיעור המס הגבוה, אין, בהנחה שיש לו גבוה. ועכשיו, אם הוא מגיע ל-50% זה טוב, אבל אם הוא לא מגיע ל-50%, אז זיכוי המס 35% הוא עוד יותר נמוך. לכן, מי שיכול לתרום כחברה, אז עדיף על יחידים. לא דיברו כאן היום, צריך עוד אולי איריס ועוד יום עיון, זיכוי מס באמצעות המעביד ועוד נושאים נוספים שצריך לפתוח. אני רק אגיד, אסיים, בתכנוני מס החייבים בדיווח, זה כבר לא תכנוני מס, אולי הפרק הזה כן, כי תקנו את השמות, זה נקרא פעולות החייבות בדיווח, מלכר למשל, שפותח תאגיד וקונה מקרקעין, על מנת לקזז מע"מ שם, שישמשו אותו, אז זו פעולה חייבת בדיווח, זה נחשב תכנון מס חייבת בדיווח, זה עדיין מופיע בתוך התקנות האלה.
ואני אסיים בכדורגל, מאחר ואני המערער גם במחוזי וגם בעליון, אז תדעו, אני אגיד רק משפט אחד בנושא כדורגל. יש מחלוקת גדולה בינינו לבין הרשות, בנושא מיסוי קבוצות כדורגל בכלל. אז מה ששמעתם גם קודם זה צד אחד של העניין, אני לא אפתח את הצד השני כרגע, כי זה 40-50 דקות הרצאה. אני רק אגיד שכל העמדה שלהם שהם באים לקראת וכו', הם רוצים את זה מהיום ואילך, ולא רטרואקטיבית על שומות שפתוחות 7-8-10 שנים, וקחו בחשבון שבקבוצות, ב-4-5 קבוצות הגדולות, מדובר בתשלומי מיסים כרגע סדר גודל של בין 100 ל-200 מיליון שקל בגין השנים הפתוחות, רק בגין מרכיבי מס שכר ויבוא שחקנים מחול. אז מקווה שנהניתם.